בואו נמשיך, שנת הלימודים. כן. היא נפתחה השבוע וכל הילדים הם נורא נורא התרגשו, כי אחרי חודשיים של בריונות רשת הם כבר התגעגעו לדבר האמיתי, וגם ההורים נורא התרגשו והם ציוו את הילדים שלהם ביום הראשון ללימודים עם הילקוט והסנדוויץ' והשביס, ופתאום הם באמת שאלו את עצמם, רגע, למה לילדה שלי יש שביס? אבל זה פשוט כי הם לא התעדכנו בתוכנית הלימודים החדשה של משרד החינוך. שנה שעברה ביקשו מהתלמידים לתת 5, השנה מבקשים לתת תרי"ג. ההורים הם לא מכירים. הם לא מכירים למשל את דף העבודה הזה שמחולק בבתי ספר חילוניים, ובו ילדים צריכים לגזור דמויות של גברים ושל נשים ולהדביק אותן משני צידי הגדר בכותל המערבי. זה אמיתי? תקשיבו רגע, אני אומר עכשיו ברצינות. כל הדוגמאות שתהיינה מעכשיו, לא המצאנו, הכל אמיתי. אני פשוט הייתי בתשעה בתי ספר קצת. לא יודע אם זה צחוק או אמת. הכל אמיתי. אמיתי. הכל אמיתי, לא סתם, זה דברים שמכניסים לראש של הילדים בבתי ספר חילוניים. רוצים עוד דוגמא? חייב עוד דוגמא. למשל, לחיות יחד בישראל, ספר מולדת חברה ואזרחות, שבו הילדים לומדים שצריך לשמור על הטבע, כי אלוהים ברא את העולם, וזה מה שאלוהים רוצה. אמיתי לגמרי. למשל, הספר זהות בכחול לבן. כחול לבן זה ישראלי, זה של כולנו. זה שלנו. תקשיב טוב. כן, דבר איתי. 120 עמוד ראשונים, אני מקריא לך את שמות הפרקים. כן. מוכן? לך איתי. שימו לב. התפילה, התפילה ביהדות, הכרת הסידור, חידושים בתפילה, תפילת העמידה, שמע ישראל, הקדיש, הלוח העברי, שבת, בעמוד 122 מגיע הפרק, קיבוץ גלויות. מעניין מה ירד במיקוד. מעניין מה לא יהיה בחומר. כן, רוצים עוד? כן. זה סדרת ספרים לילדים בכיתה א' בצפון תל אביב, זה נקרא קוראים ולומדים בהנאה, זאת החוברת שנקראת מספר 3, חולם, שפה מלמדים את הילדים על החולם, בעזרת מילים עם? חולם. יפה. למשל, הנה, תראו פה. למדתי בתורה, תורה, כי צריך לעזור לאימא וגם לאבא, צריך לעשות מצוות. אימא שמחה ואמרה, צריך ללמוד תורה כבר בגן, ולא רק בכיתה ב'. וואו. שמחתי לדעת לפעמים באושוויץ, הוא היה חולם חסר. כן. רוצה עוד דוגמה? כן. הספר מילה טובה, עברית, לכיתה ב', לימודי עברית לכיתה ב', יש בו את הסיפור, הטעם המיוחד של השבת, סיפור על... אני לא צוחק, זה סיפור על ארוחה חמה שהוגשה ביום חול, והיא לא הייתה טעימה כי היה חסר בתבלין, איזה? השבת. השבת, לא, השבת. הנה הספר, שמרה השבת את שומעי השבת. סיפור על סולימן שנרדף על ידי ערבים שונאי יהודים, באמת. שונאי שבת. לא, הם שונאי יהודים. וסולימן, שהוא יהודי, הוא היה צריך לבחור בין לחלל את השבת ולברוח, או לשמור שבת ולהסתכן. ואז מגיע טוויסט מדהים בעלילה, שבו סולימן מחליט כן לשמור שבת, וכולם חוץ ממנו מתים. רוצים אחרון להיום? הוא שמר שבת. חוברת מגוונים. סיפור על פינוקיו, ואני קורא לכם, זה הכל אמיתי. לילה אחד, הופיעה הפיה הטובה, נשקה לו ואמרה, אתה ילד טוב, פינוקיו, עוזר לאביך ולומד תורה. מה? ככה כתוב, על כן אברך אותך.